שלום, תודה רבה שחזרתם אליי. היום סוף סוף נתחיל ללמוד על המספרים המורכבים. אבל לפני זה, הקדמה קצרה. בואו נתחיל. אני מזכירה לכם שהייתה לנו את המשוואה x בריבוע ועוד 1 שווה 0, שעבורה לא היה לנו פתרון ממשי. מה אנחנו נעשה? הרי אנחנו נורא רוצים פתרון עבור המשוואה. מה נעשה? נמציא לנו פתרון ונקרא לו I. מה זה אומר שהיו פתרון? מה זה אומר שאני ממציאה פתרון? מי מאפשר לי לעשות דבר כזה? אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך, אבל בינתיים, בשביל ההקדמה, תזרמו איתי. אז יש לי את i, שהוא פתרון למשוואה, מה המשמעות? שאם אני אקח את i ואני אציב אותו במקום x, אני אקבל שהמשוואה מתקיימת. ולכן, i בריבוע ועוד 1 שווה ל-0. מה זה אומר? זה אומר שאם אני אעביר אגפים, אני אקבל ש-i בריבוע שווה ל-1. אפשרות אחרת, אם אנחנו נוציא שורש, נקבל ש-i שווה לשורש של מינוס 1 מה נעשה עם ה-i הזה? אז אנחנו עכשיו ניקח את המספרים הממשיים, לקחתי שקית, הכנסתי פנימה את כל המספרים הממשיים ואני קוראת לשקית r, -Bag. R, המספרים הממשיים, b, שקית, הם כולם יושבים שם, אנחנו מכירים אותם, יש אינסוף מספרים, אני לא יכולה לכתוב את כולם, שמתי לכם פה כמה דוגמאות. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפתח את השקית, נכניס פנימה את i ומהר נסגור את השקית, שלא יברח לנו. ונתחיל לשחק. מה זה אומר לשחק? אנחנו עכשיו נתחיל לעשות קצת חשבונות. אז בואו ניקח את i, בואו ניקח למשל את חמש שיושב בפנים, ונכפול ביניהם. מה נקבל? אנחנו נקבל מספר חדש שלא היה לנו קודם. אנחנו נקבל את חמישה i. Mm, נחמד. בואו נמשיך לשחק עוד קצת. ניקח את i, ניקח את חמישה i, ושוב פעם נכפול אותם. נקבל חמש i בריבוע. מה זה i בריבוע? זוכרים? זה מינוס אחד. חמש כפול מינוס אחד זה מינוס חמש, זה מספר שכבר היה לנו, זה לא מישהו חדש. נפלא, לא צריך להוסיף משהו חדש, בואו נשחק עוד קצת. עכשיו ניקח את שבע, ניקח את חמישה i והפעם נחבר אותם, מה נקבל? מספר שלא היה לנו, אנחנו נקבל את שבע ועוד חמישה i, הנה הוא, מספר חדש. עכשיו ניקח גם אותו, ניקח את החמישה i ונכפול ביניהם, מה נקבל? פשוט תעשו כפל רגיל, 5i כפול 7 שזה 35i, 5i כפול 5i שזה מינוס 25, והנה קיבלנו מספר חדש, מינוס 25 ועוד 35i. אנחנו מתחילים לקבל את הרושם שכשאנחנו עושים חשבונות עם המספרים הממשיים שהיה לנו ועם ה-i הזה שהוספנו פנימה, מה אנחנו מקבלים? או שיוצאים לנו מספרים ממשיים מהצורה A שכבר היה לנו, או שיוצאים לנו מספרים מהצורה BI, כמו חמישה I, או שיוצאים לנו מספרים מהצורה A ועוד BI. כך או כך, מספר חדש נולד לנו, והשקית ארבג הפכה להיות השקית C-בג. למה C? C יסמן בשבילנו את המספרים המרוכבים, והנה יש לנו שקית עם מספרים חדשים. מסתמן שכל פעולת חשבון סטנדרטית שאנחנו נעשה עם המספרים הממשיים שהיה לנו וה-I שהכנסנו פנימה, תמיד נקבל מספר מהצורה A ועוד IB, כש-A ו-B מספרים ממשיים. למספר הזה A ועוד IB אנחנו נקרא מספר מרוכב, ולכתיבה הזו A ועוד IB אנחנו נקרא ייצוג אלגברי, מה שאומר לנו שכנראה יהיו לנו עוד ייצוגים חוץ מהייצוג האלגברי. מספר חדש נולד ואנחנו נרצה לחקור את התכונות שלו ואת המאפיינים שלו. את כל זה נעשה בשיעורים הבאים. תודה רבה לכם.